הציבור התפלל, ואין להעמיד שץ לחזרת השץ. אני אגיד לכם מתי שזה קורה, תשמעו יקיריי. כשהמניין הוא מניין של זקנים או חולים, והשץ בעצמו חולה או זקן, ולא צם, ולא יכול להגיד עננו, ואם לא אומר עננו, לא יכול להתפלל בלי ברכה זו, כי כל 20 ברכות של 18 בצום הם יחידה אחת. אם דילק על אחת, אני לא יכול עוד שץ. עוד פעם, אני אומר, אתה יכול לקרוא שהיה ציבור שהתפלל, אבל מה אסור להם לעשות? אסור לקרוא חזור השץ, אין חזור השץ. מתי זה קורה? בבית חולים, 6 אנשים שהתפללו 18, מקוצרת, אבל חזור השץ הם לא יכולים להגיד. כיוון שבחזור השץ אז יש עוד תפילה, עננו השם, עוד ברכה, והם לא יכולים. אנשים כאלה את הברכה הראשונה הם אומרים, למה הם אומרים? כיוון שהם 18 בלחש שהם אומרים, הם יכולים, אז חזור השץ הם לא יכולים, כיוון שהם לא יכולים לצום, אז הם משוללים בברכה הזאת, הם לא יכולים לברך את הברכה. מה הוא שואל? מה? כן, אתה אומר מאוד יפה. אני חושב שקרא לה מאוד הולך על הכל. זה לא הולך על תשבו. מה הוא אומר? לא, הוא לא יכול לעלות לתורה, לא יכול. לא יכול לעלות. אז הנה שכת תמצא, הם יכלו להתפלל, אבל חזות השץ הוא לא יכול, כיוון שהם לא צמים, אז ממילא הם לא יכולים להגיד את העננו, אז אין חזות השץ. תראו יקיריי, הגיע מישהו מארצות, עולה חדש, שהגיע מרוסיה, הוא הזמין קייטרינג לברית, בתנית, ואף אחד לא נשאר לסעודה. מה היה? היה עולה חדש מרוסיה, הזמין קייטרינג לסעודת ברית, יש לו ברית, יש לו. הוא הזמין קייטרינג עם סעודה, והוא לא ידע שזה עשור בטבס, ולאחר הבריס כולם הלכו, והוא נשאר שם עם כל המנות. ואי אפשר לשמור את זה ללילה, כי זה היה ביום שישי, ובליל שבת אף אחד לא יבוא. בעל הברית מסרב לשלם לבעל הקייטרינג, באומרו שזה היה מקח טעות. איך אתה נתת לי? אתה ידעת הרי, הכנתי אצלך מנה של 100 מנות, בשר ודגים וכל מיני מטעמים מכל טוב שבאוילום, אבל מה, עכשיו הרי אפשר לאכול, ובלילה זה כבר שבת, כל אחד אוכל בבית. נמצא אם כן שאתה לא הודעת לי, ואני מה עשיתי? הכנתי על פי דבריך, הכנתי סעודה יפה, 50 מנות, זה עולה הרבה כסף. אומר כעת בעל הברית, למי? לבעל הקייטרינג, אני לא רוצה לשלם לך. אתה הוצאת ממני כסף שלא כדין, אתה ידעת שאין לי מה לעשות עם האוכל הזה. עכשיו אף אחד לא יאכל, ובלילה זה כבר שבת, כל אחד בלילה מצד צבא בבית, אף אחד לא יבוא. אתה רימית אותי, לא סיפרת לי, אתה ידעת שאני עולה חדש, והרבה לא מבין בהלכות האלה, וברוך השם, יצאתי מהכף של אויבינו, ואתה הכנת לי סעודה, ואתה ידעת, היום זה יום שישי, מתי לאכול את זה, ולא סיפרת לי, אני לא רוצה לשלם לך. עכשיו הם שואלים שאלה, מה עושים? אנחנו פסקנו פסק אכזרי. אמרתי לבעל הקייטרינג, הוא צודק. אתה ראית שעולה חדש מרוסיה, ראית.
ואתה ידע, הוא הזמין אוכל מוכן, ואתה ידעת אין מתי לאכול אותו. עכשיו זה צום, ובלילה כל אחד נמצא אצלו בבית. אתה לא תקבל את התשלום, כיוון שאתה לקחת ממנו כסף, בשעה שידעת שאין לו מה לעשות עם זה. ברור? ברור? מה? עוד פעם. הוא הכין, ופסקתי לו, אתה לא יכול לדרוש כסף עבור זה. למה? מתי יאכל את זה? מתי? עד עכשיו זה יום שישי. עכשיו זה תענית. בלילה כל אחד בבית אצלו. אף אחד לא יבוא לאכול את זה. למה אתה לקחת ממני כסף עבור 50 מנות? אמרנו שהצדק איתו ולא ישלם לו. בא אליי, בא לקייטרינג, ואומר לי, עכשיו תגיד לי מה נעשה עם זה? לתת את זה לחתולים! אמרתי לו, בא לי לך מה לעשות עם זה, תיכנס לאחד הישיבות, בישיבות ברוך השם יש אוכל, אבל לא יזיק עוד קצת אוכל. תחלק את זה לבני הישיבה. העצה היא טובה? אמרתי לו, תלך ותחלק את זה לבני הישיבה, אתה תראה שלישיבה יש עוד קצת אפשרות להמתין לאכול מזון טוב. ואתה תקיים בזה מצווה עצומו. איזה מצווה? אתה נותן, בגלל הברית, אתה נותן להם מזון טוב. הם ילמדו יותר טוב. עשיתי את זה ואמרתי את זה, ואמרתי להם שכולם עשו משברך. למי? לילד הרך הנולד ולאביו ולאמו יעשו משברך יפה, וברוך השם זה הצליח מאוד, זה הצליח. כולם נהנו. מה אתה אומר? אני לא מאמין שיש לו קייטרינג במקום דתי, לא נראה לי. אלא אם כן הוא לומד את הלכות, אם לא, הוא שויטה גדול. מי שפותח בין דתיים, הוא שויטה גדול. אם הוא שם בין דתיים, הרי הוא לומד, הוא יודע הרי מה שהם נוהגים לעשות. אז מה אמרנו לו? אמרנו לו, אתה לא יכול, אתה הפסדת את כספך, אבל ניתן לך עצה. תחלק את זה לישיבה בליל שבס קודש, ויגידו גם משברך, ואתה תצא בחוש גדול. וברוך השם ככה, סיר מאוד הצליח. תראו יקירנו, יש דבר שקוראים לזה תוכי. כולם יודעים מה זה תוכי? תוכי זה עוף, כולו פלא. הוא יודע לשיר, הוא שר ניגונים שזה פיל לפלואים. תוכי. הוא שר שירים, ממש פיל לפלואים של שירים הוא שר. זה עולה הרבה כסף, זה עולה. האם ראוי לגדל תוכי בימינו? הרי התוכי זה ציפור שיר, וכתוב שאין לגדל לאחר החום ציפור זמר של שרים כגון לצורכי עונג. אז מה עושה אדם שיש לו תוכי? עוד פעם, כתוב בשולחן ערוך שאסור בימינו אנו לתת כלי זמר שהם אסור לשיר. בשום השם שיבה שלי כחוינו עוזים מולס חוי כפינו. אומר לי יהודי, יש לי תוכי, יש לי, ומה אני עושה איתו? אמרתי לו, אני אגיד לך מה לעשות עם התוכי. אף על פי שאסור לי לעשות שירים ותשבוכויס, לחולה מותר. בימים האלה שיש לה תוכי, תיגש לבית חולים היונה הישועו, ותשאיר את זה לעניים שנמצאים שם. לעניים הכל מותר. למה? מה? לחוילים. לחוילים זה מרפא אותם, כיוון שהתוכי הזה, זה משהו, אני לא שמעתי אותו אף פעם, אבל שמעתי שהוא מתחיל לשיר זמירס, זה משהו עצום, כך שמעתי. אז אמרתי לו שאני במעייני הישוע יגיד להם שאני מתיר, למה אני מתיר?
כיוון שלרפות חולים מסתום אין איסור. אפילו עם תוכי אין איסור. לרפות חולים. הוא ישיר שם זמירס יהיה פילה פלואים יהיה שם עם הזמירס שלו. מה יהיה בשבת? רק היקר. מה? זה לא, אתה שומע מה שאומר הנכד שלי. אתה שואל מאוד יפה. אבל הוא אומר, הרי כל החשש הוא, למה אסור לשיר? שם יעשה מלוכה. אם התוק אין מה לעשות מלוכה. את השירה שהוא יודע הוא ישיר, ושאר דברים דבר אל הקיר, הוא לא ישמע. הוא אחד שמה? רוח איש יחלקל מחלהו. אתה שומע שהוא אומר? רוח איש יחלקל מחלהו. אם יש חולה מצווה להביא לפניו תוכי, הוא קצת אשר זמירס, אז הוא ירד לפני סבוירה יזבורך. שהבוירה ברא דבר כזה, שהוא שר זמירוס, אני שמעתי שזה פילה פלואים, כך שמעתי. התוכי הזה זה משהו אדיר. אז עם אלה אני חושב שרק ברוכס יהיה. היום שהמצב כל כך מתוח, איראן וזה, בערב מתוח, הכל, האם מותר לשיר שירים שהבית יירגע קצת? מצווה גדולה, אני אגיד לך מה להגיד. לפני שמתחיל לשיר, יספר שיבוא פה, אתה רואה, כבוד הרב, תסתכל פה. כל אחד יודע שלא מחלקים פה כסף, תראה. וכולם שכחו בכל הצורס, והם באים פה שהם יודעים שממקום של תור יוצא ישוע. תראה. אתה רואה פה מישהו מודאג, תסתכל, כבוד הרב. אף אחד לא מודאג, למה הוא לא מודאג? כולנו סומכים על הקודש ברוך הוא. ופה למשל, אתה רואה את הכהן, פה במשך היום, הדבר הראשון שיש פה, אוהבים אחד את השני. אתה יודע, את המנהג שיש פה, אגיד לך מה מנהג. אם יש למשל לתת עלייה ולא יודעים למי, אז נגיד יש אחד מהעדה הזאת ואחד מהעדה אחרת. חוק הראשון הוא, נותנים את זה לעדה האחרת. למה? לקיים עוד מצווה. איך למצווה של המצווה השנייה? ואהבתו. אתה לא מתפלל, הוא לא מתפלל, משלם פה, הוא גם לא משלם כסף, אבל מה כן יש? ואהבתו זה חוק, אומר, מכאן מצווה זה דוי רייסה. שמעת כבוד הרב מה שאני אומר. פה לגבוים אני אומר, אם בא מישהו מעדה אחרת שאנחנו נמצאים, נותנים לעלייה, מקיימים את זה דוי רייסה. ואהבתו לרחו מויכו, זה מצווה עצומו. אז ממילא, ככה אנחנו אומרים פה, ככה אנחנו נגיעים להגיד כאן. כלי נגיע בבית, אז זה נושב למותרות, אבל אם יש אישה, שהאישה צריכה את זה למען הבריאותה, זה לא מותרות, זה מותר ממש. אנחנו רוצים לברך את התלמיד חכמים, שיזכו לכל טוב,